שלום עליכם מאזינים יקרים. שתי הלכות. הלכה ראשונה, הקם באשמורת הלילה לומר סליחות בחודש אלול ועשרת ימי תשובה, יתעזר בעוז ותעצומות שלא ינום ולא ישן בקריאת שמע ברכותיה ובתפילה. ומכל שכן שהוא מעוטר בתפילין שאסור להסיח דעתו מהן, וצריך לשמור עצמו בקדושה ובטהרה. ומי שאינו עושה כן, והוא מתנמנם בתפילתו עם התפילין, יוצא שכרו בהפסדו. ויותר טוב שיתפלל כראוי מאשר לומר סליחות בהשכמה באופן שכזה. וכלל גדול אמרו בעבודת השם לשמור העיקרים ולהוסיף בחסידות, ולא לזלזל בעיקר ולקיים התוספת. הלכה שנייה, הסליחות שנתקנו בלשון ארמית, כגון רחמנה, דענה לעניי עננן וכו', אין ליחיד לאומרם מפני שאין מלאכי השרת מכירים בלשון ארמי. אבל כשיש 10 מישראל אין הציבור זקוק לעזרת מלאכי השרת כי השכינה עמהם. ואין לכפול פסוק שמע ישראל שאומרים בסליחות, אלא שליח ציבור אומרו פעם אחת והציבור עונים אחריו גם כן פעם אחת ולא יותר. ברוכים תהיו, יום טוב ומבורך.